אנחנו רוצים עכשיו לשלב בין השבת היפה והשמשית ודרום אדום והקלניות ועשרות אלפי ישראלים שירדו שם לנגב עם מבצע מעניין של מגן דוד אדום לחסן את המטיילים. ערב טוב לזקי הלר, דובר מד"א בדרום אדום. ערב טוב, שבת שלום אור. אז עד דרום אדום, זקי, אתם רודפים אחר המתחסנים? תראה, אנחנו במגן דוד אדום נעתרנו לבקשת משרד הבריאות ולמטרה שהציב ראש הממשלה, שבתוך שבועיים יסיימו לחסן את כלל האוכלוסייה שהיא מעל גיל 50 וגם אנשים שהם פחות מגיל 50. ואנחנו חשבנו שנכון יהיה להגיע, לאפשר לכל מי שרוצה להתחסן גם במהלך השבת, במהלך הטיול בטבע, כשהם באים לכאן לדרום אדום לראות את הכלניות, וגם יש להם אפשרות להתחסן. ואכן, לשמחתנו, הגיעו לכאן לא מעט אנשים, עשרות רבות של אנשים שהגיעו לכאן לעמדה שלנו להתחסן. אני מבין שיש לידך, זקי, את אחד המתחסנים. מאיפה בארץ? בין כמה הקליינט? נכון, יש לידינו פה את שלומי. שלומי הוא מאשקלון, שהגיע לכאן לעמדה, וממש לפני חמש דקות הוא התחסן את החיסון הראשון שלו. הוא נראה שהוא מאושר והוא רוצה להמשיך לטייל גם עכשיו. שלומי, באת לחפש כלניות עם המשפחה ומצאת חיסונים, הכתף בסדר, איך אתה מרגיש? הכל בסדר? אז קודם כל באתי קצת לטייל עם המשפחה, ועל הדרך, כמו שראיתי פה, יוזמה מאוד מבורכת של מד"א, מה שנקרא שהם באים עד אלינו מאשר שאנחנו באים עד אליהם, ועשינו את החיסון, שזה יהיה טוב לאוכלוסייה המבוגרת. לא הרגשתי שום דבר. את האמת, קצת רץ קצת בקבוצות בוואטסאפ או במקומות שיש אחר כך איזה כאבים או דברים כאלה. אני יכול להגיד שאני בריא ושלם, ורוצו להתחסן. יפה. זקי הלר, יש אנשים שגם אומרים לכם, עזבו אותי, באתי לטייל עם המשפחה בשבת, בקלניות, לא רוצה להתחסן, עזבו אותי עכשיו, תגובות מהסוג הזה? לא. תגובות כאלה דווקא לא קיבלנו. רוב התגובות שאנחנו מקבלים שכבר התחסנו אפילו חיסון שני חלק גדול מהאנשים, והיום הם יוצאים לטייל כשהם בהרגשה הרבה יותר בטוחה. ומי שלא, יש שני כאלה שאמרו, קבענו במהלך השבוע להתחסן בקופת חולים, וראו שיש להם הזדמנות עכשיו כבר, בלי תור, בלי כלום, לבוא ולהתחסן צ'יק צ'אק, והם באו והתחסנו כאן. יפה, ומי שלא מתחסן, מה הוא אומר? הוא חושש מהתופעות לוואי? או תיאוריות קונספירציה הזויות? ושאלו אותנו שאלות כמו אם אפשר להמשיך להתאמן מיד אחרי החיסון, אם הם יוכלו להמשיך ולטייל מיד אחרי החיסון, והתשובה היא בהחלט כן. הם ממתינים פה למספר דקות לוודא שאין שום תופעות לוואי, שום תגובות אלרגיות, ומפה הם ממשיכים בטיול שלהם, ובעוד שלושה שבועות בדיוק הם יגיעו להתחסן את החיסון השני. ומה, הגעתם עם ניידת שם, נכון? אני רואה מאחור, תראו לנו אותה. ניידת של מד"א. רכשנו במגן דוד אדום שלושה קרוונים מיוחדים, שבתוך הקרוונים האלה ישנם מקררים שיכולים לאחסן את מנות החיסון עד ההגעה למקום, ובנויות ממש לחיסונים האלו, ואנחנו מגיעים איתם לכל מקום. ומחר אור אנחנו גם מתחילים להגיע למקומות עבודה ולחסן במקומות העבודה קבוצות שהתארגנו בקבוצות גדולות ביחד עם משרד הבריאות. אנחנו נגיע למקומות העבודה לחסן את העובדים במקום, וזה כדי לחסוך את הזמן שאנשים הולכים להתחסן בקופות החולים, וזה כמובן מתואם גם עם קופות החולים ועם משרד הבריאות. יפה, זקי הלר ממגן דוד אדום, כל הכבוד על היוזמה ובהצלחה לכם. תודה רבה, ובואו להתחסן. ברור, היום התחסנתי לחיסון השני.